מזמור ס"ח. למה נסח לדוד מזמור שיר? יגום עליהם יפוסו ויבואו, וינוסו מסנאו מפנאו. כי הן דפעו שונתין דף, כי הם מסדנך מפנש, יבזו רשועים מפני אלהים. וצדיקים יסמוחו יעלסו לפני אלהים, ויוסיסו ושמחו. שירו לאלהים זמרו שמע, סלו לו רכב בערובת ביוך שמע, ועלזו לפונו. אבי יתמים ודיין אלמונס, אלהים במעון קדשה. אלהים משיב יחידים ביתו, מסיע אסירים בקשורת. אך שררים שוכנו שיחו, אלהים בסתחו לפני עמכו, בסעדכו ושמעון סלו. ארס ראשו אף שמיים נוטפו מפני אלהים, זה סיני מפני אלהים עלי ישראל. ג'שם נדובס תוניף אלהים, נחלו תחו ונלעו אתו כננתו. חיו תחו יושבו בו, תוכים בטבו תחו לעוני אלהים. אדנוי ייתן אמר, המבשרת סוברוב. מלכי סבועת ידדון ידדון, ונועז בייס תחלק שולול. אם תשכבון בין שפתויים, כנפיינו נחפו וכסף, ואברתהו בירגרג חורוס. בפורס שדי מלוכים בו, תשלך בסלמון. הר אלהים הר בושון, הר ג'בנונים הר בושון. לא מותר הסדון הורים ג'בנונים, הור חומד אלהים לשבתו, אף אדנו ישכן לו נעשה. רחב אלהים ריבתיים אלפי שנעון, אדנו יבום סיני בגדש. עוליתו למורם שוביתו שווי, לוגחתו מתונס בעודם, ואף שררים לשכן יוה אלהים. ברוך אדנוי ים ים יעמוס לנו, הועל ישועותנו סלו. הועל לנו אל למשועס, ולאלהים אדנוי
למו אסטסוס אך עליהם ימחס ראש יבוא גוד גוד שיעור מזהלך באשומו אומר אדנוי מבושון אושיב אושיב ממסול הזיום למה ענתי מחס רגלך בזום לשן קלו וחו מאייבים מנהו ראו הליך סחו עליהם הליך אלי מלכי וגדש גדמו שורים אחר נגנים.